אדוני השוטר, תחשוב שלך יש ילד בן 17, והוא עכשיו לילה שלם במעצר, עם אנשים שהוא לא מכיר, ובעיר שהוא לא מכיר, בלי אף אחד מההורים שלו, והוא עצור עכשיו לילה שלם בגלל שאחת שהוא עשה. יום חמישי, קצת אחרי 2 בלילה, א', נער בן 17, יושב עם חברה בכיכר הדוידקה בירושלים ומדליק ג'וינט. זה הספיק לשוטרים שמגיחים לפתע כדי להתנפל עליו. הכל קרה נורא מהר, לא הבנתי מה עושים. פעם ראשונה שאני בסיטואציה כזאת בכלל עם שוטרים, אתה עומד מולם חסר אונים, לא יודע מה לעשות, לא יודע מה להגיד. אומרים, בגלל שאתה קטין, אז אני לא יכול לתת לך דוח על שימוש בגראס לא חוקי. אז אני נותן לך דוח על זה שזרק תבדיל סיגה על הרצפה, ותגיד תודה שזה 500 ולא 1,000. באופן לא צפוי, דורשים השוטרים מהנער להתלוות עליהם לתחנת המשטרה. ומפה לשם זה הלך והידרדר, והיה לילה סיוט, מה שנקרא. לקחו לי את הטלפון, לקחו לי את הסיגריות, לקחו לי כל מה שהיה לי. וככה נרכבתי בתא הרבה שעות מהלילה, ואני צועק לו, אני לא נושם, אין לי אוויר, תשחרר אותי, אני קלסטרופובי, אני לא מצליח לנשום. אותו שוטר התחיל להתעצבן ולצעוק עליי שאני מאיים עליו וסגר עליי, לחץ עליי את האזיקים חזק, החיב לי נורא בידיים ופשוט העיף אותי, הצמיד אותי לקיר, שהוא תופס אותי בשתי הידיים עם האזיקים, ואחרי זה זרק אותי לתא, אמר לי, עשית ג'וינט, עלה לך הפיפי לראש. אלא שא' הקטין מוצא עצמו אזוק ברגליו ובידיו ממרר בבכי. מוחזק כך במשך שעות בלי כל סיבה ברורה למעצר. שמו על האזיקים. בידיים וברגליים, והכניסו אותי לתא, אני מנסה לצעוק להם, אני לא עשיתי כלום, אני סתם פה, אמרו לי שזה 20 דקות ואני צריך ללכת, אין מי לדבר בכלל, אף אחד לא מקשיב, את אף אחד זה לא מעניין. משטרת ישראל לא הודיעה להורים שלו על מעצר, והפרה מספר הוראות חוק ברגל גסה. משטרת ישראל, שהיא דווקא אמורה לשמור על החוק, היא זאת שמפרה את החוק. רק בבוקר יחקר חקירה קצרה, ובסיומה ישוחרר מתחנת המשטרה כאילו דבר לא קרה. לא הקלתי את זה שזה אני יושב שם, ועל מה, אני באמת מי שמכיר אותי יודע שאני אדם מאוד נחמד, כאילו אני לא יכול לפגוע בזבוב, למה שאני יושב בתא מעצר עם אנשים שעשו פשעים, שבוגרים ממני ב-20 שנה, שאני קטין בן 17 עם אזיקים, על זה שלא עשיתי כלום, ואני בוכה ולא נושם וצריך שירותים, ואין לה לזוז ואין לה ללכת, במקום לקבל קצת יחס, אז היחס שאני מקבל הוא אלימות מצד השוטרים. אנחנו פנינו בכתב למשטרת ישראל כדי שהמקרה הזה יתוחקר. ילדים שלנו לא אמורים לחוות חוויות טראומטיות כאלה, לא הייתה שום סיבה לעצור את הקטין. הסנגוריה הציבורית פנתה במכתב חריף אל מפקד מחוז ירושלים בדרישה לקבל תשובות למחדל מעצר השווא הזה. מבחינתו של הנער, שזיכרון הלילה שהעביר במעצר הפך לסיוט חייו, חשוב לו לשתוק ובעיקר לספר את סיפורו בניסיון למנוע את מעצר השווא הבא. ומהמשטרה נמסר בתגובה, המכתב ותיאור המקרה רצופים אי דיוקים עד כדי עיוות המציאות לחלוטין. החשוד נתפס עם חומר החשוד כסם בניגוד לחוק, שאותו ניסה להשליך כשהבחין בשוטרים. בחיפוש על גופו נמצאה סקית נוספת עם סמים. האכיפה בוצעה כדין, בלי שימוש בכוח כלל, שכן נוכח העובדה, כי מדובר בקטין, לא ניתן היה לרשום לו דוח לפי החוק, ולכן נלקח לתחנת המשטרה, והחומר נתפס. בניגוד לנטען, אביו עודכן כנדרש פעמיים, ולא היה מעוניין להגיע לחקירה, ואף הצעיר קיבל על כך הודעה. לאחר שנחקר כחוק, תוך שמירה על זכויותיו, הוא שוחרר בשעות הבוקר לדרכו, ונוכח נסיבותיו האישיות, הוא עבר דיווח לשירות מבחן לנוער, והוחלט לסגור את התיק בלי כל סנקציה פלילית.